עכשיו, אחרי שיש לנו כאן לידת יצחק, לידת יעקב ועשיו, ומכירת הבכורה, יעקב הופך להיות הבכור על ידי שהוא קנה את הבכורה, עשיו הפקיר את הבכורה, אז צריכים להבין, ויהי רעב בארץ, אם יש קשר לעניין הזה או לא. ויהי רעב בארץ. שאלה, מה שייך כאן? אז אומרים חז"ל, יש קצת קשר. כי למה יעקב בישל נזיד? כיוון שאברהם אבינו נפטר והיה צריך בסעודת עברה, סעודה של אבלים, להאכיל את יצחק. עכשיו בא להגיד לנו, ויהי רעב בארץ, אומר המדרש, לפי שמת אברהם אבינו ברעב לעולם, כי מפני הרעה נעשה בצדיק. מלבד הרעב הראשון אשר היה בימי אברהם, כי אותו היה ניסיון. פה זה לא ניסיון, אלא להודיע כי מפני הרעב נאסף הצדיק מן העולם, לקח טוב. ויהי רעב בארץ. אברהם נפטר, אז הקדוש ברוך הוא מראה שאם הצדיק איננו, כתוב בפרשת השבוע שקראנו, היש בעץ עם עין. אתם זוכרים את רש"י? האם יש באיוב שמגן על הדור שלו כמו עץ? שומר מצוות, נכון? יש אנשים טובים. כן, איוב, שאיוב היה, יש בו עץ שיגן על הדור. איוב היה משם? מה? איוב היה משם? תלוי איפה היה איוב, זו שאלה גדולה, יש כמה דעות איפה היה איוב. ויהי רעב בארץ. מלבד הרב הראשון אשר היה בימי אברהם, הוא הלך יצחק אליו, בימי הרבה עד משתום גרה. פה יש שאלה. המדרש עונה על השאלה הזאת, אבל אני חושב שיש כאן עוד דברים עמוקים שאני עדיין לא יודע לברר אותם. מה צריך להגיד לנו, לספר לנו, שהיה עוד רעב? תסתכלו את הפסוק. ויהי רעב בארץ, מלבד הרב הראשון אשר היה בימי אברהם. מה צריך לספר לנו את זה? שואל המדרש, וכי איננו יודעים שהיה רב, זה רב שני, זה הרי זה יצחק, זה לא אברהם. אלא, למדנו שהוא קשה וכבד מן הרב הראשון. בוא נגיד לנו שהרב כאן היה את... אף על פי כן, אולי זה בא לומר לנו ככה, כבר יצחק מתחיל את יישוב הארץ, הרי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. אנחנו מתחילים לספור מיצחק אבינו, שנולד יצחק. פה ליצחק יש כבר בנים, הוא כבר לא עוזב את ארץ ישראל. וילך יצחק אל אבימלך מלך פלישתים גרה. זה בדרך, הוא חושב ללכת למצרים, בדרך למצרים הוא עובר דרך גרה. וירא אליו השם ויאמר אל תרד מצרים, השכון בארץ אשר אומר אליך. שכון וגם גור. גור בארץ הזאת ואימר הוא אביך. תלכה זרחה את הארץ הכנענית. אני מרגיש, מה זה מלבד הרב הראשון? מה שהמדרש כאן שואל. המדרש שואל, מה צריך להגיד לנו את זה שזה רב ראשון? מלבד הרב הראשון. מה צריך לספר לנו את זה? אני חושב שפה כאן כתוב יסוד גדול. הרב הראשון הוציא את אברהם אבינו מארץ ישראל. הוא אומר, הרב הזה, אף על פי שהיה יותר קשה, אבל תישאר בארץ ישראל. זהו הסבר, לא רק בגלל, כתוב פה בגלל שיצחק היה, המדרש אומר, למה אתה עולה תמימה, מה, אסור לך לצאת בארץ ישראל, אתה קדוש יותר, אתה עולה תמימה, נולדת בארץ ישראל, ואתה עולה תורה, אל תראה מצרים. הוא היה קורבן. היה כמו קורבן, אז אסור לו. הוא נשאר כמו קורבן. הוא נשאר קורבן, וכיוון שהוא נשאר קורבן, אסור לו לרדת, לצאת מארץ ישראל. כי קורבן שיוצא מהמקום שלו נפסל. אז זה אני חושב שפה מדגיש כאן. מלבד הרב הראשון שהיה בימי אברהם, ואברהם בגלל הרב יצא מארץ ישראל, התיר לו לעזוב את ארץ ישראל. בא להגיד לנו שפה, למרות שהיה יותר קשה הרעב, הקדוש ברוך הוא אומר, לא, אתה תישאר בארץ. זאת אומרת, בא לומר לנו אולי
איך אנחנו יורשים את ארץ ישראל? במסירות נפש. כתוב, שלושה מתנות הקדוש ברוך הוא נתן לנו לעם ישראל, וכולם לא נתנם אלא בייסורים. אחד מהם זה ארץ ישראל. אז כנראה יצחק כבר כאן, לכן, גם, לכן כתוב, אל תרד מצרים, תסבול בארץ, גור בארץ הזאת ויהיה עמך, ואחריך. נוכל זכה אתן את, את כל הארצות האלה, וכיבותי את השבועה שנשבעתי לאברהם אביך. והרביתי את זרעך כרוח השמיים, ונתן זרעך את כל הארצות האלה, והתברכו בזרעך כל גוי הארץ. יש פה כפילות, אנחנו עדיין צריכים להבין את ה... למה יש פעמיים. כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, אני אתן לך את ארץ ישראל פעמיים. אבל קודם כל, אני חושב שהכוונה, אל תרד מצרימה, אתה צריך מסירות נפש לעם ישראל, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, בסופו של דבר, יהיה לך גם ברכה פה. אתה סובל כעת מהרעב, תדע לך, בסופו של דבר תהיה לך ברכה. זה מה שקרה כאן בארץ ישראל, האלה שהראשונים שמסרו נפש לבנות את ארץ ישראל. אלה שיסללו את הדרך ביום אור השם מארץ ישראל מהארצות המפותחות בעולם. אז זה כאילו זה בא לומר לאדם, אתה תישאר פה, זה רעב, זה קשה, אבל במסירות נפש אנחנו בונים את ה... לכן כתוב ככה, אל תרד מצרימה, אל תרד מצרימה, דבר ראשון, שכון בארץ אשר אמר עליך, שכון בארץ. מה זה שכון בארץ? זה מדרש חשוב מאוד, אני צריך הרבה להתעמק איתו. מה זה שכון בארץ? עשה שכונה בארץ ישראל. איך תעשה שכונה בארץ ישראל? הווה זורע, הווה נוטה. דבר אחר, שכון בארץ, שכן את השכינה בארץ. איך אתה משכין את השכינה בארץ? לא רק בישיבות, תבנה את ארץ ישראל גם בצורה גשמית, כמו שחתם סופר אומר. כשחתם סופר אומר צריך לבנות את ארץ ישראל, ואדם לא יכול להגיד, אין לי זמן כי אני רוצה ללמוד, וכמו שאחד אומר, אין לי זמן להניח תפילין, כן צריך ללמוד. צריך גם לדאוג לגדר. שכון בארץ, איך אתה משכן את השכינה? שכן את השכינה בארץ, אני חושב שזה שני דברים שמשלימים אחד את השני, זה לא שני פירושים שונים, סותרים, אלא שני פירושים משלימים. פה כתוב ככה, עשה שכונה בארץ ישראל, איך עושים שכונה? הווה זורע, הווה נוטע. ולכן כתוב, תסתכלו טוב, את הפסוק, אין לכם את ה... תקראו כאן. פסוק בפרק הבא, יבלת, ויזרע יצחק בארץ ההיא. הוא זורע בארץ ההיא, הוא רק אורח כאן, אבל הוא זורע, הוא זורע, לא זה שמות, זה שמות, תיקח את התנ"ך. ולכן הוא זרע, באמת הוא זרע, הוא היה בעיקר עם היו רועי צאן, האבות היו רועי צאן, ופה פעם ראשונה אנחנו רואים שהאבות זורעים, שמסכים גם בזריעה. איזה פרשה? מה? איזה פרשה? תולדות. שכון בארץ אשר אמר עליך, גור בארץ הזאת. יש לי בעיה. כבר אמרת שכון, משמע צריך להגיד גור, עוד הפעם. זה אני עדיין לא יודע ליישב. משמע צריך, אומר לו, שכון בארץ, תשכין את השכינה בארץ, וגם אתה תגור. למה צריך להגיד את זה עוד הפעם? אני אנסה להבין, יש שם אולי, יש שם חומש בראשית עם פירושים. בראשית. עבה, חומש עבה. למטה, זה לא בראשית. זה. אז לקחו את זה. אז לקחו את זה. לא, לקחו את זה כנראה. אני... לא, לא. היי. אז... אני צריך לעיין, אולי באחד המפרשים יסביר את הכפלות.
למה כתוב, כתוב שכון בארץ, אחר כך כתוב גור בארץ? אני חושב ככה, שאומר, אומר הקדוש ברוך הוא שכון בארץ, אבל תזכור שגור בארץ הזאת, אתה צריך לדעת שאתה בפלישתים רגור. יש שני חלקים של ארץ ישראל. יש ארץ ישראל, ארץ כנען, ויש עוד חלק של ארץ ישראל שזה פלישתים. וזה לכן לא תמיד בידינו. גם עכשיו, רצועת עזה, זה תמיד יש בעיות. פעמים זה אצלנו, פעמים זה חוזר נופל בידי הגויים. גם פלישתים, זה לא ארץ ישראל ממש. לכן דוד המלך אמר, כי גרשוני מסתפך היום לנחלת השם. לאמור, לך עבוד אלוהים אחרים. שואלים חז"ל, מי אמר לא לעבוד אלוהים אחרים, אלא כל היוצא מארץ ישראל לחוץ לארץ. והלך לפלישתים, זה לא חוץ לארץ. יצחק נשאר פה, אבל זה פחות קדושה. כנראה זה פחות קדושה, כמו עבר הירדן זה פחות קדושה, אז גם זה פחות קדושה. ארץ פלישתים פחות קדושה. לכן גור בארץ. קודם כתוב שכון, יותר קבועיות. ומדגיש הקדוש ברוך הוא, מה שהתכוונתי, שכון בארץ, תוריד את השכינה, אבל אתה בעצמך צריך להרגיש את עצמך גר, גר במקום. לכן כתוב ככה, חביבים הגרים, שכל האבות עומדים כעצמם הגרים, אף יצחק אבינו עליו השלום נקרא גר, שנאמר גור בארץ הזאת. זה מה שאני מסביר כאן, גור הכוונה, אל תשכון בארץ פלישתים, זה רק זמנית. אפילו שאתה זמנית, בכל זאת, תזרע ותצמיע. כי בארץ ישראל כל מה שאנחנו עושים זה חשוב. אז לכן אני חושב שיש כאן, הכפילות הזאת מלמדת אותנו את הדבר הזה. מצד אחד יצחק אתה צריך להרגיש את עצמך גר, אל תהיה תושב בפלישתים, זה לא קדוש כמו ארץ ישראל. זה ארץ, אבל זה בכל זאת ארץ ישראל, תבנה את זה. אני רק יכול לספר לכם, כשהאזור הזה של רצועת עזה היה בידיים יהודיות, זה ממש פרח כמו גן עדן. כן? כן. כשהיהודים גורשו משם, זה חזר להיות מדבר. אתה הכרת שם? לא, אני הייתי שם הרבה פעמים בגלל הירקות ללא תולעים שאני שותף בהקשר הזה. ממש, הם מטלפנים לבעל הבית שלהם לשעבר ושואלים אותו, למה זה לא צומח? הוא שואל אותם, מה עשיתם? הם אומרים, עשינו בדיוק כמו שאמרת לנו לעשות. אנחנו לא יודעים למה זה לא צומח. פשוט, זה לא... זה שייך לנו, לארץ ישראל, ליהודים ולגויים, זה לא שייך לגויים. גור בארץ הזאת ויהיה עמך, ואברכך כי לך ולזרעך אתן את כל הארצות. הארצות האלה, זאת אומרת, ארץ ישראל וגם ארץ פלישתים, וקימותי את השבוע שנשבעתי לאברהם אבינו. והרביתי את זרעך כחורי השמיים, ונתתי לזרעך את כל הארצות האלה, והתברכו בזרעך כל גוי הארץ. עוד פעם, גם פה יש כפילות שאני לא מבין אותה. תראו את הפסוק ג', איזה פרק? פרק הו. ויהיה עמך ואברכך, כי לך ולזרעך אתן את כל הארצות האלה, פסוק ד', והרביתי את זרעך כרחבי השמיים, ונתתי את זרעך את כל הארצות האלה. עוד פעם, בשביל מה צריך פעמיים? אני חושב שפה כתוב ההיסטוריה. ההיסטוריה הייתה ככה, כמה פעמים יהושע כבש את ארץ פלישתים. אחר כך הפלישתים באו וכבשו את זה חזרה. לכן אני חושב שזה מרמז שבסופו של דבר זה יהיה שלנו, אבל בינתיים זה יהיה פעם אחת שלנו, וצריך עוד פעם הבטחה נוספת, שגם כשיקחו את זה מאיתנו, זה יחזור להיות שלנו. אחרת אני לא מבין למה צריך פעמיים.
כי לך זרעך אתן את הארץ הזאת, תסתכלו פסוק ג' ועוד הפעם, ונתתי לזרעך את כל הארצות האלה. פעם אחת כתוב אתן ופעם אחת כתוב ונתתי. ונתתי זה כבר כאילו שלנו, ואתן זה בעתיד. לכן... זה אומר, זה יכול להיות שיעזוב ביד שלהם? את הארץ ישראל? ארץ פלישתים. ארץ פלישתים. זה דווקא, זה נאמר פה בארץ פלישתים, זה ממש נפלא מה שקורה היום. אתן זה לעתיד לבוא. נתתי זה כבר שלך. זה שלך באמת, אבל זה יהיה לעתיד לבוא בעיקר. אנחנו גם רואים דבר מעניין, אם אנחנו נסתכל טוב, רצועת עזה מנותקת מיתר חלקים שבידי הערב, הפלסטינאים. רצועת עזה מנותקת. ארץ ישראל חותך את זה לשתיים. כאילו, זה לא שייך לאזור הזה של יהודה ושומרון. לכן כתוב, אתן, לכל זרחה אתן את הארץ הזאת, את כל הארצות האלה. והקימות השווה שבאתם רביך, והבאת זרחה כחוכבי השמיים. ושוב, ונתתי זרחה את כל הארצות האלה, ידרחו בזרחה כל גוי הארץ. זה חשוב מאוד לדעת את הדברים האלה. יברו בזרחה כל גוי הארץ. כשם שאמר לאברהם, כך אמר ליצחק, שבזכות ישראל העולם עומד, כדי שיעסקו בתורה שנאמר, אם לא בלתי יומם ולילה חכות שמיים ואז לא שמתי. הברית זו תורה שנאמר, והגית בו יומם ולילה. ומה העולם עומד? העולם עומד על התורה. לכן בישיבת ולוז'ים, היה התורנות שאף רגע אחד בעולם לא יהיה בלי תורה. כל הזמן היו 24 שעות לומדים. היו מתחלפים כל הזמן. אפילו במוצאי יום כיפור, מיד אחרי גמרו את הצום ישבו ללמוד, ואחרי שגמרו לאכול הראשונים, הם החליפו אותם, ואז הם הלכו לאכול. שכל רגע בעולם יהיה, העולם לא יחרב, בלי תורה העולם לא יכול להתקיים. זה קיים עכשיו? מה? זה קיים? ודאי, יש מי שאומר למה הקדוש ברוך הוא גילה את אמריקה. כשאנחנו יושבים פה, שם היה ביום, שם לומדים בפה. כשאנחנו יושבים, אז הם לומדים. שם זה יום. וכשהם יושבים, אנחנו לומדים, כדי שלא יהיה רגע אחד בתורה. לא, אבל מה שאתה אמרת, שתמיד היה עשרה הכל ב-24 שעות, זה קיים עכשיו? לא ידוע לי. מעניין הזה? לא ידוע על המקום כזה, רק בישיבת ולוז'ין, היה הרפאים מוולוז'ין, תקפיד בזה. כלומר, שאם רגע אחד יהיה בלי תורה, העולם יארס. זה מה שהמדרש אומר לך. לקח טוב, הוא מדרש לקח טוב, אומר ככה. כתוב, כשם שאמר לאברהם, כך אמר ליצחק, שבזכות ישראל העולם עומד, כדי שיעסקו בתורה, שנאמר, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי, והברית זו התורה, שנאמר, והגית בו יומם ולילה. עוד דבר, התברכו בזרעך, יש מפרשים לא מלשון ברכה, אלא מלשון הברכה. הברכה זה כמו היבריד, לא בדיוק היבריד, אתה נתת את המילה הנכונה, שאתה לוקח ענף ושם אותו בתוך עץ, והוא נקלט בתוך העץ והוא נהיה חלק מהעץ. זה דומה להיבריד, היבריד זה שני מינים. אבל זה לא שני מינים, זה אפילו מאותו מין, אתה לוקח מין חלש יותר, שם אותו בתור מין יותר חזק, מאותו מין. זה נקרא הברכה. להכניס ענף בתוך עץ קיים. זה אסור או זה מותר? זה מותר, כי זה אותו מין. לא, זה מין אחר. מין אחר אסור, זה כליים, זה הרכבה. זה הרכבה. רב, אם מישהו עשה את זה, אפשר לאכול? לאכול את הפירות מותר לאכול, אבל אסור לעשות את זה.
כן. למה הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו את ארץ ישראל? הוא מבטיח ליצחק. בוא נראה קודם ליצחק. הבטחה ליצחק. עקב אשר שמע אברהם בקולי, וישמור משמרתי מצוותי, חוקותי ותורתי. עקב. עקב אשר שמע אברהם את... בגלל עקב. לכן יש חז"ל שאומר עקב, שאברהם אבינו, עקב, כמה זה המספר עקב? עין זה 70, קוף זה 100, בית זה 2. בין 3 שנים הכיר אברהם את בורו, התחיל לחפש את האמת. אז הוא חי 175 שנה, תוריד 3 שנים, אתה מקבל עקב. עקב, רש"י אומר מה זה עקב? רש"י, כשניסיתי אותו, שמע אברהם בקולי, כשניסיתי אותו. שמר משמרתי אפילו גזרות להרחקה ודרבנן. אפילו דרבנן. מצוותיי זה המצוות השכליות, חוקותיי, המצוות שאנחנו לא מבינים אותן כמו כליים, פרה אדומה וכדומה. מצוותיי שבע מצוות בני נוח. איך הוא היה מבין את זה? חז"ל שואלים את זה, מאיפה אברהם הדין למד? אז שני פירושים יש. מעצמו למד תורה, כי בנשמה של האדם יש כבר את היסודות האמיתיים של התורה, של הכל. אחד אומר שנעשה כנס, נעשו כליותיו כשתי כדי מים ומשם הוא למד. אף לא תזרו נכליותיי. מאיפה? מהכליות שלו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נתן לו מתנה מיוחדת שילמד את התורה. הרי אנחנו יודעים שכל אחד לומד בבטן של אמא שלו את כל התורה כולה. זה לא פלא שבתוך הנשמה שלנו את היכולת לדעת את התורה כולה בעצמו. עקב, בגלל. כן אומרים חז"ל, עם הרב, נגמר ביומן. קיים אברהם אבינו את כל התורה כולה, שנאמר עקב אשר שמע אברהם בקולי, אולי שבע מצוות, אמר לו, מצוותיי ותורתיי כתוב. אפילו רובי תפשידים שמר תורתיי, אחת תורה שבכתב, אחת תורה שבעל פה. שאלה מאיפה למד את זה. אפילו הלכות עירוב חצרות היה יודע. אפילו שם חדש שנקרא ירושלים, לעתיד לבוא. מי אומר שהוא ידע את זה? המדרשים פה אומר שהכל ידע. אברהם, אני אמרתי לכם איפה אברהם ידע, זה בפרשת ויגש כתוב שם, כשיעקב שלח את יהודה להורות לפניו לעשות ישיבה בגושן, שואל המדרש מאיפה ידע תורה, אז אומר מאברהם אבינו שכבר שני דברים, או שמעצמו למד תורה, או שכליותיו לימדו אותו. לא היה משני ועבר? מה? לא היה משני ועבר? בתורה? לא מבין את השאלה. אתה אומר שיעקב למד תורה, איפה? אצל אברהם אבינו כבר למד. אבל זה לא היה, לא הגיע התורה משני ועבר? משני ועבר לימד אותו את התורה של, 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 של עד מתן תורה. אתה שואל אולי למדו את זה משם ועבר, לא משמע כך, משמע שעיקר הלימוד תורה שלו היה של אברהם זכה לזה ולא שם ועבר. שם ועבר זכו ביסודות האמונה וכל מה שבנוח צריך לדעת במדרגה הכי גבוהה שיכול להיות. אבל תורה של סיני, כנראה שזה רק אברהם אבינו ידע, תורה של סיני. אחרי אתה שואל, אולי יעקב אבינו למד אצל שם ועבר, לא יודע.
לכן חז"ל שם, כי חז"ל לא אומרים ככה, אם הגמרא, אם המדרש היה עונה על השאלה שלך בצורה כזאת, אז אתה היית צודק, אבל הוא לא אומר, הוא אומר מעצמו למד תורה. בפרשת יעקב, בפרשה, לא זוכר איזה. אני חושב אולי, פרשה של יעקב עונה ללבן, כתוב שם שהוא... תייג שם מצוות שם, כן. כן, שם לא יודע, נכון? כן, אבל השאלה, איפה הוא למד את התורה של סיני, כנראה מאברהם. אחרת למה הגמרא, המדרש לא עונה שלמדו את זה בשם ועבר? בתורתי, תזכרו, שתי תורות יש לנו, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, וזה כאילו שתי תורות, למה? תורה שבכתב אסור להגיד בעל פה, תורה שבעל פה אסור לכתוב. רק היום בגלל עת לעשות השם הפרו תורתך, מותר לנו גם לכתוב. אבל זה ממש שתי דרכים ללמוד את התורה. אחד, זה אולי באמת, לדבר על זה אולי השם יעזור אולי בהזדמנות הבאה קצת אולי מה זה שתי תורות. כתוב פה תורותיי, שתי תורות יש. לכאורה זה הכל אותו תורה אחת. ובמיוחד הגאון מווילנה בסוף ימיו היה למד רק חומש והיה מראה שבחומש כבר רמוז כל התורה שבעל פה. למה זה נקרא שתי תורות? אני אמרתי לכם בצורה סתמית, תורה שבכתב צריך להישאר בכתב, ותורה שבכתב צריך היה להישאר בעל פה. אם מלא השכחה שצריך לכתוב את הדברים שלא נשכח, היה נשאר תורה שבעל פה לבד ותורה שבכתב לבד. על זה אולי נדבר בהזדמנות הבאה, מי נדבר.